איסור ריבית זה איסור חמור מאוד. הגמרא בבבא מציעא עמוד א' כותבת, כל הנותן הלוואה בריבית נכסיו מתמוטטים. גם אם הוא חושב שעכשיו הוא ירוויח, הוא יתמוטט בסוף, בפשיטת רגל, גירושים, הבית יתפרק, הילדים יתפרקו, וכאילו הוא כופר ביציאת מצרים ובאלוקי ישראל, ואינו חי בתחיית המתים. אתה יודע איפה זה מגיע? כמובן שמי שהחזיר את הריבית, אז כמובן שתיקן בזה את כל הלווין שעבר, ועליו לא מדובר. מה זה ריבית? ריבית פירושה שבעל החוב נותן פיצוי שווה כסף או כל הנאה שהיא עבור הסכמת המלווה להמתין איזה זמן לפירעון החוב. זאת אומרת, אני לוקח הלוואה ועוד חודש אני אחזיר לך, אז בעל המלווה אומר לו, אם ככה אתה לוקח ל-30 יום, אני רוצה עוד 150 שקל או תלוי, לשנה. לכן צריך להיזהר מזה מאוד מאוד. והשאלה שנשאלה פה, האם מותר לתת לבנים שלו עבור הלוואה שלקח מהם? אבא ביקש 10,000 שקל לקניית רכב. ילדים נתנו לו. אחד הילדים אמר, אבא, בבקשה. כשאבא יחזיר, נתן לו 11,000 שקל. אמר לו, 1,000 שקל במתנה. מותר או אסור? אז רבותיי, אסור. כי הרי אנחנו רואים שזה בגלל ההלוואה הוא הביא לי עוד 1,000 שקל. אם הוא יביא לו את זה פעם אחרת, לא קשור בכלל. זה משהו אחר. לכן הלווה מבניו ובני ביתו, יש איסור הלוואה בריבית, ואפילו אם מתכוון להם, לתת להם את הריבית, בתורת מתנה, אין להקל. בסדר רבותיי? חזק וברוך.